היום סיפרתי לכם, לפני שנים, בא אליי פעם איזה גוי אחד, אמר לי, הרב, אפשר לפגוש אותך? בסדר, ברוך הבא. בא אליי, אומר לי, אני רוצה לספר לך סיפור. אמר לי, אני נולדתי בארצות הברית, אבא שלי היה כומר. והיה אמר לי, תמיד יש אלוקים וזה, ומספר לי ומסביר לי ונסה להפוך אותי לאיש מאמין. אמרתי לו, אבא, לא משכנע. אחרי שהוא ראה שכל מה שהוא אומר לי לא משכנע אותי, אמר לי, אני יכול להראות לך את אלוקים עין בעין. אמרתי לו, יאללה, תראה לי. אמר לי, חכה. אחרי כמה ימים קונה לי כרטיס טיסה לישראל. אמר לי, סע לישראל, תראה את אלוקים. אמרתי לו, איך אני אראה? סע, תראה שאתה תראה. אמרתי, מה מדבר שטויות? אבל תהיו, למה לא? לקחתי את הכרטיס, נסעתי לפה, טיילתי פה, אמרו לי, אני פה, ראיתי את אלוקים עין בעין. אמרתי לו, מה ראית? תספר לי. אמרו לי, אני רואה את העלייה, שזה פלא, אמר, אתה חי בו, אתה לא שם לב. אתה לא מבין איזה נס זה. אתה רואה את הארץ שהיא נמצאת פירה בעין יפה, אתה לא מבין איזה נס זה. אתה רואה את יישוב יהודה ושומרון, זה לא יאומן, אתה רואה מה כתוב בירמיהו, אתה מסתכל על המציאות, אתה אומר, וואלה, זה פלא, איך זה קורה? אתה רואה איך אתם מנצחים אותם וכם? טבעי לך שאתם מנצחים אותם ככה, עושה אפשי וכולם בורחים. אבל זה בכלל לא טבעי. אתה לא מבין, זה לא טבעי. אתם חיים פה תוך נס, כלומר, אני אומר לך בתור נוצרי, אני לא יהודי, אני נוצרי. באתי לפה, התחלתי להאמין באלוקים. מה? בינתיים נשאר גוי. זה תהליך, זה תהליך, זה תהליך. הוא מה שהוא עושה מאז, הוא אומר לי, אני מאז שזכיתי להכיר את אלוקים בזכותכם, אני לקחתי לעצמי משימה. אני נוסע לארצות הברית, כל שנה מביא כמה לפה מאות נוצרים, הם באים לפה, הם חוזרים בתשובה. כן, ממש. הוא אומר לי, חוזרים בתשובה. הם באים לפה, הם מתחילים להתאהב בקדוש ברוך הוא, הם רואים שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם.